מזמור פה למנצח אל שושנים, עדות לאסף מזמור. רועי ישראל האזינה, נוהג כצאן יוסף, יושב הקרובים הופיעה. לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך, ולך לשועת לנו. אלוהים השיבנו, והאר פניך ונבשע. אדוני אלוהים צבאות, עד מתי עשמת בתפילת עמך? האכלתם לחם דמעה, ותשכמו בדמעות שליש. תשימנו מדון לשכננו, ואויבינו ילעגו למו. אלוהים צבאות השיבנו, והאר פניך ונבשע. גפן ממצרים תסיע, תגרש גויים ותתעיה. פינית לפניה, ותשרש שרשיה, ותמלא ארץ. כסו הרים צילה, וענפיה ארזאל. תשלח קציריה עד ים, ואל נהר יונקותיה. למה פרצת גדריה, וערוה כל עוברי דרך? יחרסמנה חזיר מיער, וזיז שדי ירענה. אלוהים צבאות שובנה, הבט משמיים וראה, ופקוד גפן זאת. וחנה אשר נטעה ימיניך, ועל בן אימצת לך, שרופה ואש כסוחה, מגערת פניך יובדו. תהי ידך לאיש ימיניך, על בן אדם אימצת לך. ולא נסוג ממכה, תחיינו ובשמך נקרא. אדוני אלוהים צבאות, השיבנו, האר פניך ונבשע.